לכן הרבה דברים מוזרים קורים במלחמה. לי קרה דבר מוזר או דבר מצחיק בדרך מישמעאליה או לישמעאליה. זה היה בקרב האחרון לפני הפסקת האש, כאשר כוחותינו ניסו להשתלט על דרכי הגישה לישמעאליה כדי לחסום את דרכי הספקה למצרים בגזרה המרכזית בתוך מצרים. זה היה כמובן, עמדנו קרוב מאוד להקרב עם יחידת שריון, וסביבנו פרצו צנחנים לתוך מבואות העיר ישמעאליה, ניהלו קרבות קשים וראינו גם את הפצועים שלהם חוזרים. מאחר שהייתי רציתי להקליט את הקרב, זזתי מעט בג'יפ של אחד מפקדי הכוחות אחורנית כדי להקליט את הקרב דרך מכשירי הקשר. עצרו אותי באותו זמן כמה אנשים ואמרו לי, ידידי אל תסתובב פה, כי מהאזור הזה חוזרים מצרים שבורחים מתוך סיני והם עלולים לראות בך, גם כוחותינו עלולים לראות בך, מאחר שאנחנו לא מזהים פה טיפוסים שמסתובבים בשטח. זאת הייתה נקודת פינוי פצועים קדמית ממש מאחרי מפקדי הכוחות, ועמדנו שם. שם גם קיבלנו את הידיעה על הכרזת הפסקת האש. האנשים יעשו לי לא להסתובב בלילה, ואנשי הרפואה החובה שם אמר לי, ראה שהייתי די עייף, זה היה באמת לאחר כמה לילות ללא שינה, והוא הציע לי לשכב בחדר עם הפצועים הראשונים שפינו אותם. שכבתי בחדר והצלחתי להירדם. ככה בשעה אחת או שתיים בלילה אני מרגיש שסוחבים אותי ברגליים ובידיים ואני מפונה עם כל הפצועים. אמרתי, ידידיי, אני בסדר. אמרו, לא, חשבו שאולי אני בהלם, ניסו להעביר אותי לזחלם ולפנות אותי. אמרתי, ידידיי, אני בסדר. עד שהחובש שהיה שם במקום והציע לישון אמר, זה בסדר, תשאירו אותו לישון. כמובן הייתי כל כך עייף שנשארתי לישון. אני חושב שכעבור חצי שעה התעוררתי והייתה דממה. פינו את כולם, גם אנשי הרפואה שם פונו, גם אנשי הכוח שעמד לפרוץ לישמעאליה פונה, גם אנשי המפקדה שהיו כבר זזו אחורנית לאחר שתפסו עמדות, ואני מוצא את עצמי בסביבות 3 בלילה, בבית ריק, לבד, ממש לא רחוק מתעלת המים המתוקים בתוך מצרים, פוחד מהמצרים שמנסים לחזור ממצרים, מנסים לברוח ממצרים ועלולים לראות יריות נועשות, פוחד מכוחותינו שעלולים לראות במצרים שיתקלו בהם בלילה. בואו תתארו לכם את ההרגשה להיות לבית בודד, שכלי הנשק היחידי שלי הוא טייפ רקורדר ומיקרופון, וכך כמובן שנער לא הייתה, אני יושב ומחכה שמשהו יקרה. הדבר היחידי שאני שומע זה הילילת כלבים, כי המקום שהמה לפני רגע בהרבה מאוד אנשים נותר פתאום ריק. אני מחכה כל דקה, היא כמובן כמו שעה, שמשהו יקרה, שמישהו יעבור, כבר אף אחד מכוחותינו איננו, אני לבד בתוך מצרים, בתוך בית. אני חושב שהתושייה של נהג מפקד הכוח עמדה לו שהוא בעצם נזכר שהוא שכח מישהו באיזשהו מקום, התחיל לחפש אותי בטנקים, התחיל לחפש אותי בזחלמים, לא מצא אותי עד שנזכר אולי אני באמת באותו בית והגיע לשם. זאת הייתה משימת שמחה גם לי, הפחד שעבר שלא יעלף אחד מאיתנו, זהו הדבר שקרה לי בדרך לישמעאליה.